Yeah, leave it, leave it. Yeah, that's right. Or doggerine. Or dog. Can you say hello again to her? Hello. יש לי, אבל פחות טובים. Hello. יש את הפריסקיד, אבל הוא מלא תירס. It's how I see you fly. I'm not sure if it can fly in the אוכל shop. טוב, קודם כל, אם זה סופר פרימיום מארצות הברית, On your arm. מה שיש לה, Hello. אסור שיהיה תירס בכלל. She's a bit itchy. עכשיו, רוב סוגי המזון, יש בהם הכי הרבה תירס, אז עולים יותר. בשביל לעשות את המזון, הם שמים הרבה He said תירס שם. cuckoo. שיצא משתיים, שיצא זו. אז אם את רוצה, יש לי נוטרה נגץ, שהוא אמנם עוף מרכיב ראשון, אבל גם תירס ב-119, ל-7.5 קילו. He's so אבל אין nice. בו לערבה ארוכה. Cuckoo. אוקיי, Meow. Meow. אוקיי, ריטה. Shower. על הכיפק, בסדר. לא אמות את זה. Hello. I think it's an English